את המכון שיקום כאן, זה הטכניון, המכון הטכנולוגי לישראל, ושם אנחנו מקווים לראות את בוגרי המיזם הזה משתלבים, בהתחלה בתור סטודנטים, ואחר כך גם בתור מרצים וחוקרים. ואני שמח להזמין את מנכ"ל הטכניון, הפרופסור בועז גולני. תודה רבה, צהריים טובים וחמימים ונעימים לכולם. אני שמח להביא לכאן את ברכת נשיא הטכניון פרופסור אורי סיוון, את ברכת כל אנשי הסגל והעובדים בטכניון. אנחנו שכנים קרובים שלכם, גיאוגרפית ורגשית. אנחנו מתייחסים אליכם כמו שכנים ורוצים בהמשך שכנות מצוינת, לא רק עם מוספיה ודליה, אלא עם כל שאר הדברים של העדה. מרבים לדבר על מדינת ישראל תחת הכותרות של סטארט-אפ ניישן, אומת הסטארט-אפ, הצלחה טכנולוגית מרשימה. כשמסתכלים לעומק מאיפה צמחה ההצלחה הזו, בהרבה הרבה מקרים, אפשר לומר, הערס של הטכנולוגיה הישראלית התחיל בטכניון ועד היום הוא ממשיך בטכניון. כשמסתכלים מי הם האנשים שעומדים בראש החברות הטכנולוגיות בישראל, ומי הם הישראלים שזכו להגיע לעמדות בכורה בחברות הטכנולוגיה בעולם, כמעט כולם בוגרי הטכניון. במקרה ראיתי פה את אורי תדמור מ-KLA, גם הוא בוגר הטכניון, והוא רק דוגמה אחת להרבה הרבה בוגרים אחרים. רבים היושבים כאן בעלי ניסיון צבאי, גם אני. וכשאנחנו מסתכלים על מנגנון כמו צה"ל, יש מבצעים שבהם בקצה יש את סיירת מטכ"ל, נכון, חסון. אבל מאחורי היחידה יש פירמידה שלמה עם הרבה הרבה אבני בניין. ונכון, הטכניון הוא, אפשר להגיד, סיירת המטכ"ל של הטכנולוגיה הישראלית, אבל צריך מסביבו ומתחתיו ולידו הרבה מאוד אבני בניין, ואני מאוד מקווה שהמכון הזה יהיה חלק מהפירמידה של ההייטק הישראלי ויביא למיצוי של פוטנציאל עצום ונסתר שעד היום לא בא לידי ביטוי. כבוד השייח, נכון אמרת, יש בעדה תלמידים מצוינים לעומת התיכון, אין מספיק סטודנטים דרוזים בטכניון. הייתה לי בזמנו שיחה עם רפיק חלבי על העניין הזה, הוא בא לבקר אותנו, שנינו פחות או יותר בכינו אחד על הכתפיים של השני, כי אין מספיק סטודנטים דרוזים, והגיע הזמן לחבר עוד סטודנטים וסטודנטיות דרוזיות שיגיעו אלינו, אנחנו מחכים להם. המשבר הכלכלי של הקורונה מדגיש עוד יותר את חשיבות ההייטק בישראל, לפני שמסתכלים היום איפה ישראל נמצא עם 21 אחוזי אבטלה ומי הם המגזרים שספגו את המכה הכלכלית הראשונה, זה לא בהייטק. הנפלטים הראשונים הם מתעשיות מסורתיות, מתעשיות של תיירות, תרבות ואחרים. מגזר ההייטק לפחות עד עכשיו מחזיק מעמד יפה ובחלקו אפילו הולך ומשתבח. זה מדגיש עוד יותר את הצורך לחבר גם את העדה הדרוזית דרך המכון הזה למנוע של הצמיחה הכלכלית העתידית של מדינת ישראל, שימשיך להיות מגזר ההייטק.